המטרה שלי תמיד בשבוע IT זה שהלקוחות שלי יתמקדו בביזנס, שזה מה שהם טובים בו, ואני אעשה את מה שאני טוב בו, שזה תשתיות, שזה אינטרנט, שזה תשתיות ענן, זה בכלל פתרונות מקצה לקצה, שהם פתרונות בשביל המשתמשים שלהם לייעל את העבודה שלהם. עבדתי בארגונים גדולים מעל 15 שנה, בכל התפקידים, ממנהל IT עד סמנכ"ל מערכות מידע, שמוביל אסטרטגיות בארגונים, פרויקטים גדולים בקנה מידה של הארץ. יזמים פונים אלינו אחרי שבאמת הרימו מערכת, ואז הם חווים קשיים בעודף משתמשים, או המערכות שלהם לא מצליחות לספק את המוצר שלהם, כי הן עמוסות מדי, שהדאטאבייס עמוס מדי, או שבכלל תוקפים אותם כרגע, כי הארכיטקטורה שלהם היא לא נכונה. אנחנו מייצרים להם קודם כל ארכיטקטורה נכונה, כל מה שהאפליקציה צריכה בשביל לעבוד תקין, ולשרת את המשתמשים שלהם. שלושת הדברים העיקריים שאנחנו מביאים לארגונים, אז קודם כל זה אבטחת מידע. 2 זה פרפורמנס, גם של המשתמשים וגם של הציודים שלהם, כי משתמש צריך להיות יעיל. והדבר השלישי זה פוקוס על העלויות של הארגון. בשבוע IT המוטו הוא לחשוב פשוט על מנת להכיר את הארגון שלכם ולהביא לכם את הפתרונות המדויקים לכם, כדי שלכם יהיה יותר זול, יותר קל ויותר יעיל לעבוד. אני מזמין אתכם לפגישת ייעוץ ללא עלות, שבה נבחן יחד כמה הארגון שלכם מאובטח, כמה הארגון שלכם עובד יעיל, וכמה אפשר להוזיל לכם עלויות.